עם מבזק ב8:30. אורלי וגיא, בחזרה אליכם. תודה, תודה, אסף. אם אתם רואים ברחבי הארץ אוטובוס שמסתובב ועליו הכותרת "תנו לחיות בארץ הזאת", סביר להניח שתמצאו בפנים את אראל מרגלית ואת אייל מגד שמנסים לחרוש את מדינת ישראל עם המסר הזה עוד לפני מחאת האוהלים, נכון, אראל? זאת אומרת, זה סוג של נבואה. כן, לא, למרות שמחאת האוהלים מיד שהתחילה, אז אנחנו נתנו להרבה מאוד אנשים שלא היו באוהלים עצמם, אבל נמצאים בכל מיני מקומות, סופרים ואנשי רוח ויזמים ואנשי חינוך וראשי עמותות, להצטרף אלינו, אבל לא רק בשדרות רוטשילד, אלא בכלל להסתובב בכל הארץ ולשמוע את האנשים, להיות איתם, להיכנס איתם לדיונים, לרשום דברים, לתעד דברים. ואתם יודעים, המחאה בקריית שמונה הרבה פעמים היא קצת שונה מהמחאה בתל אביב, אבל יש איזשהו מחנה משותף שהוא מאוד מרגש. ואני מציע לכם לבקר באור יהודה, לא יודע אם הייתם שם, שם יש מחאה שמשום מה לא מתייחסים אליה. וכל הזמן מקבל אס-אמסים, אנא, גם אנחנו באור יהודה מוחים. אני רוצה לחזור אליך, אייל מגד, אמרת, אני רק סופר, אני לא זה, אבל אתה לא שאתה מאוכזב, אתה אומר שלא יכול להיות שהמחאה המקסימה הזאת, ואולי תחילתה של מהפכה, פתאום נפרטת למין סעיפי מסע איתן. אבל מה האלטרנטיבה? בסופו של דבר, האנשים האלה יצטרכו להגיד, שמו, הם לא יגורו שם כל חייהם. אנשים עזבים. גשם, או הלוואי. אז מה כן? מה האלטרנטיבה של... להפוך את זה באמת למה ש... מה שאיכשהו אנחנו מנסים לעשות, אראל עושה את זה בפועל בשטח, להפוך את המקומות האלה ל... סדנאות רוחניות כאלה, שידברו על מה, איך רוצים לראות את הארץ הזאת, איך רוצים לראות את החברה הזאת, מהו המודל שלנו לחיקוי, האם אנחנו רוצים את הכיעור הזה שכל הזמן מציבים מולנו, של אלפיונים ועשירונים ומיליונים וכל המספרים האלה שהם עוד פעם החמדנות ותאוות הבצע ולהשיג משהו יותר, והעניינים האלה באמת המטריאליסטים שכל כך מטרידים אותנו בדור האחרון ולא חושבים על מימד אחר לחיים. זה מה שאנחנו חושבים שאולי המהפכה, עדיין המהפכה הזאת בחיתוליה, שהיא תצא מהחיתולים האלה, לא לכיוון של המסע ומתן ההסתדרותי הזה עוד פעם על חלקי אחוזים. וכל הדברים האלה שאתה ציינת כאן מאוד מייצגים את נתניהו, את האג'נדה שלו, את השלטון שלו, ואתה היית מזוהה עם העמדות שלו לא מעט בשנים האחרונות. היית חבר'ה, אתה ונתניהו, תקופה מסוימת. זהו, נטשת? הצעתם קצת. תראה, אני הצטרפתי למחאה הפוליטית שלו, כשפרקו וריסקו את גוש קטיף, על לא דבר, עד היום אני חושב, על לא דבר. זה היה, לתקופה הזאת, אני הזדהיתי עם המחאה הזאת של גוש קטיף. אוקיי, עכשיו אני נקעה נפשי ממה שהממשלה הזאת מציבה כמודל, כאידיאל, ההתעשרות הזאת הבלתי פוסקת. זה שבכלל... המטרות צריכות להיות מטרות לגמרי מטריאליסטיות, לגמרי הדוברת של שרה נתניהו באיזו התבטאות אומללה. היא אמרה, מה אתם רוצים בכלל ממנה? זה מודל לחיקוי של כל העם. להיות בסוויטות ולנסוע במחלקות ראשונות וכל זה. עכשיו, היא צדקה שזאת המציאות. אבל לבוא ולהגיד שזה האידיאל בכלל... לא, אבל אני עדיין לא מבין מה אתה אומר, איך אתה מציע לאן הדבר הזה ילך. כי אם לא פורטים את זה בסופו של דבר למשהו כמו חינוך חינם מגיל 3, אז מה כן? חינוך חינם מגיל 3 זה טוב? אתה צודק, לא, אבל השאלה היא, השאלה איזה תשתית רוחנית אתה נותן לשינוי הזה? האם זה יהיה באמת מסע ומתן... של ועדי עובדים שאנחנו מכירים אותם, שיש לו יעד מאוד ברור, שמתבטא לא במילים אלא במספרים, ואני איש של מילים, אני רוצה להחליף את המספרים במילים. אבל יש את חושב שתשתית הרוחנית כבר פה. כן, אני חושב שאני מאוד מסכים עם אייל ברמה... סטודיו קרמיקה, הרשת לעיצוב הבית. סטודיו קרמיקה. תשאל כל אדריכל. עמוקה. יש קריאה חזקה. גדולה, ברורה, של אנשים צעירים, מעמד היצרני ומעמדים אחרים, בכל רחבי המדינה שאומר, רבותיי, אנחנו רוצים אמנה חברתית חדשה. אנחנו רוצים שהמדינה תיקח אחריות על נושאים כמו חינוך וכמו בריאות וכמו רווחה וכמו מקומות עבודה. וכן, אנחנו חיים במדינה, בעולם גלובלי. יש לישראל יתרון יחסי ברור.
בכלכלה העולמית שלה כשוק שלה קטן. אז בואו נסתכל על המציאות המורכבת הזאת ונראה. איך אפשר מצד אחד להביא 300 אלף מקומות עבודה לאנשים הצעירים והמדהימים האלה בחמש שנים הקרובות, ומצד שני, איך המדינה בכל זאת יכולה לספק לאותם אנשים את החינוך ואת הדיור ואת הדברים הבסיסיים כדי שהם לא יהיו עבדים, אלא הם יהיו אנשים שיוצרים ועושים. עכשיו, מה אנחנו רואים בקריית שמונה? מה אנחנו רואים בסדרות או מה אנחנו רואים בבאר שבע? אנחנו רואים אנשים שלא צריכים מנתניהו את הפרוטות שלו. הם צריכים שישקיעו בהם, כי קריית שמונה זקוקה לצעירים האלה לא פחות מה שהצעירים זקוקים לה. הם לומדים במכללה שם בתל חי, הם רוצים להישאר שם, הם עושים בריינסטורמינג כזה ואומרים איך אפשר לקחת את העיר הזאת קדימה. אם ייתנו להם מקום לגור שם, אם ייתנו להם עבודה איכותית להיות שם, אם ייתנו להם את הרווחה ואת התחבורה הציבורית, דרך אגב בגליל שם משאירים אותם לקחת 100 חבר'ה טרמפים באמצע הלילה למכללה, אז הם יישארו שם וייתנו לעיר הזאת נשמה יצירתית. והצעירים האלה הם הנשמה היצירתית של ישראל. ואם הוא צריך לדבר עם נתניהו בכלכלה, אז אני אגיד לו משהו בכלכלה. תשמע חביבי, המעלים האלה הם התלג של ישראל בחמש שנים הקרובות. הם היכולת של ישראל לקפוץ מדרגה ברמה הכלכלית. את זה אתה מבין? קפיש? אז עכשיו בוא ניקח את הדבר הערכי. זה לא רק עניין של כלכלה, זה גם עניין של, וזה מה שאייל מדבר עליו, ואתה רואה את זה ואתה מרגיש את זה. ואתה רואה אמהות חד-הוריות מתחברות לצעירים, ורואים שבעצם אנחנו מדברים על אותם דברים. אנחנו כחברה חייבים לקחת ברמה הערכית ולתת למנהיגים שלנו את הכיוון שחלק מהדברים האלה אנחנו רוצים לקיים. אנחנו רוצים שבריאות תהיה שווה. אבל בואו נדבר משפט אחד על ההיבט הפוליטי, שנייה. סקר של גלובס מדבר על זה שאם תקום עכשיו מחאה חברתית תקבל 20 מנדטים. סליחה, מפלגה חברתית תקבל 20 מנדטים. כי אולי תשיג תנאים יותר טובים, אולי זה השאלה. כשאתה הולך על העניין של חינוך למשל, למה אתה רוצה לחנך? לא סתם שעות של חינוך, למה? מה יהיה התוכן בתוך החינוך הזה? למה אנחנו רוצים לחנך את הילדים? למה אנחנו רוצים שהם ישאפו לא לעוד מודל של טלפון סלולרי, אלא למשהו אחר, למודל אחר, למשהו... שאלה אם זה הפיך. כן, מנשה נוי, שלום. בוקר טוב. לא, אני... אתה שייך לשיחה הבאה ואתה יכול לצרף. כן, הנה, צרפתי. אני אומר, בואו, אני מציע, למרות היותי רק שחקן, אנחנו עושים את הצניעות. בואו נסתכל על זה קצת היסטורית. כאילו החברה הישראלית עד 67, נגיד בצורה גסה, הייתה כאילו חברה סולידרית. מ-67 התחיל להיות תהליך של חזירות, וב-20 שנה האחרונות אנחנו נהיינו חזירים. עכשיו בואו נבוא בטענות לביבי נתניהו. נגיד, הוא היום מייצג, ואני שומע את החבר'ה הצעירים האלה, שהם באמת, מה רוצים מהם? רוצים כבר דרישות? כבר רוצים שהם יפרטו את זה לחומר. הם עשו פעולה אותנטית שסחפה את כל החברה פה, את רוב החברה פה. עכשיו, הם אומרים לביבי נתניהו, תשמע, אתה רפובליקני אמריקאי, יש לך תפיסת עולם מגובשת, קפיטליסטית, מקורותיה אפילו בפרוטסטנטיות האמריקאית. באת עם איזה מצע, עם איזה השקפת עולם מאוד מגובשת. מחקנו פה את כל האפשרויות האחרות. דרך אגב, זה בטח גם היה, זה קשור לתהליכים גלובליים. בוא ניקח אחריות על זה, נגיד, אנחנו, אני לוקח את זה, מדבר בשמי, אנשי השמאל. השמאל בגד בעצמו. גם בהתנחלויות אנחנו שמנו אותה שם. וגם בעניין הכלכלי, אנחנו נהיינו חזירים. אנחנו הפסקנו לדבר, כי לדבר חברתי זה היה להיות לוזר. הטקסטים האלה נמחקו, השמאל היום יוצא את עצמו חסר טקסט, חסר מניפסט, חסר איזושהי יכולת לייצר עמדה. עכשיו, מה רוצים מהחבר'ה? אלה שהם יגידו בדיוק מה שאייל אומר. אנחנו רוצים הנחה פה, אני רוצה שתפרוס לי בתשלומים. מה שאני מרגיש ש... הדבר הזה צריך לעלות כל פעם. עכשיו, מכיוון שאני מאמין שדברים כן יקרו לאט, זה לא לוקח מהיום. מה? למקום הזה שאנחנו מדברים. מה? איך אתה רואה אותו? לא, אנשי כלכלה, אנשי רוח, צריכים לייצר את הטקסט הזה מחדש. ואנשי כלכלה מומחים צריכים להסביר איך אפשר לנהל פה כלכלה שהיא אחרת, היא אלטרנטיבית.
כי את הכלכלה הזאת הבנו. עכשיו צריך כלכלה אלטרנטיבית. תכף נמשיך את הדיון וננסה להמציא כלכלה, אבל בינתיים צומחים שם כנראה מנהיגים אחרים. אני רק נודה לכם, תשארו אותנו עוד דקה, אבל אני חייב להגיד לך, היית פה לפני 3 חודשים, לפני שהתחיל המירוץ שלך, אתה השתנית. תשמע, אתה וואו, משהו במירוץ, ספק עבודה עשה לך משהו מאוד טוב. אנחנו קופצים.